טוב, אז קודם כל ערב טוב, שלום לכולם, שמי שירי, אני חלק מהצוות הפדגוגי בבני גורן. תודה שככה הצטרפתם היום, אנחנו נמצאים במצב קצת סוריאליסטי, זה מרגיש לי קצת מגוחך לקיים עכשיו הדרכה במתמטיקה כשבדיוק החטופים אמורים להגיע עכשיו, אבל אנחנו מנהלים איזה אבסורד שנקרא שגרת מלחמה, אז אנחנו ככה בכל זאת ננסה להמשיך ולהתעסק בזוטות מה שנקרא, והלוואי שתמיד נתעסק רק בדברים האלה. אז כמו שאמרתי, תודה שהצטרפתם, המפגש מוקלט לטובת מי שלא יכול להגיע, אנחנו כמובן נעלה אותו אחרי זה לאתר. מה בגדול אנחנו הולכים לעשות היום, או מה שנקרא מי נגד מי. אנחנו נתייחס להוראה שאתם נמצאים בה פחות או יותר כרגע. מבחינת חלק א' של הגיאומטריה, אתם אמורים להיות איפשהו בנושא של גיאומטריה של המישור, מה שנקרא פאתי טריגו, לפחות ההתחלה של הטריגו עם משולשים משרי זווית. ונדבר על חלק ב', להערכתי כבר סיימתם את רוב קדם, או רובכם סיימו את קדם האנליזה, או לפחות הגיעו לקראת הסוף של טרנספורמציות וקדם אנליזה של פולינומים, ואתם אמורים להתחיל בקרוב את החלק של הנגזרת. נדבר ככה ממש, נפתח את הספרים, נעבור סעיף סעיף ונתייחס ככה לשאלות המעניינות יותר. בהקשר של הגיאומטריה אני אשמח גם קצת לקשר אותנו לבגרויות שנעשו במסגרת הפיילוט, שיתנו לנו תמונה קצת יותר מדויקת מה היעד, כלומר לאן אנחנו מביאים, צפויים להביא את התלמידים בסופו של תהליך. ובסוף אני כמובן נקדיש זמן מכובד כדי שתוכלו לשאול שאלות. אני אתחיל רגע מהסוף ואני אומר שאנחנו ככה שואלים פה, אני רואה שקפץ לי לגבי המיקוד, אין כרגע מיקוד, ההדרכה הזו מתייחסת רק לכיתה י' בהקשר של התוכנית החדשה. המיקוד שהתפרסם הוא לגבי הבגרות של י"א, כלומר מי שבתי הספר שנמצאים בתוך הפיילוט וניגשים השנה לבגרות בי"א, המיקוד הזה רלוונטי אליהם. המיקוד שלנו בעצם מתפרסם רק בשנה הבאה, ואני מאמינה שגם יהיה. עוד באותו עניין, אם כבר נשאל על המיקוד, חשוב לי לומר שכולנו ככה פועלים על פי כולנו פועלים על פי הנחיות של משרד החינוך לגבי סדר ההוראה והפריסות. אני לא מכירה שהתפרסם, אני קלטתי פה בצ'אט שהתפרסם חוזר מפמ"ר לגבי כיתה י', בדיוק הסתכלתי לפני שהתחלנו, לא ראיתי כזה. כן, יש כזה. סליחה, סליחה? יש מיקוד, הוא התפרסם נראה לי אתמול. אני כן, לא יש ראיתי חדש. חוזר. יש היום חדש, נכנסתי לאתר של המפמ"ר ולא ראיתי את המסמך, גם לא ראיתי הורידו, שפרסמו אותו. הורידו שתי משפטים בגיאומטריה, אז, הורידו... אז שנייה, אני לא רוצה, שנייה, אני רגע עוצרת את הדיון הזה, לא ראיתי את המסמך ולכן אני לא אתייחס אליו כרגע, בסדר? אני לא נכנסת אליו כרגע, אני אסתכל אחרי זה. תודה מי ששיתפה את המסמך, אני אסתכל עליו אחרי זה. בכל מקרה, אני בקשר מן הסתם עם סיגל, עם המדריכה הארצית. ההנחיה היא לא לדלג על הדברים, כלומר לא לדלג על נושאים, אלא להתקדם בקצב גבוה. אנחנו בפיגור של משהו כמו חודש, ולצערי ולצערנו הרב אנחנו גם לא יודעים אם בזה מסתכם העיכוב שלנו, כלומר אנחנו נהיה יותר חכמים בהמשך, ולכן כרגע לענייננו אני לא אעשה רגע זום אאוט על כל השנה, אלא אני אתייחס לנושאים הספציפיים שהזכרתי. כן סביר להניח שיהיה עוד מיקוד שיתפרסם גם בשנה הבאה, בסדר? כשאנחנו בעצם נגיע לקראת הבגרות, אוקיי? אז אני שוב מתנצלת, אני אני יכולה ככה לומר משהו סקרנות. קטן? כן, בשמחה. החוזר מפמ"ר וגם הפריסות החדשות לא נועדו איך נקרא לזה? אנחנו לא אמורים לא ללמד את החומר הזה.
החוזר הזה הוא אך לא ורק, הבנתי את המשפט, מה זאת אומרת אנחנו לא אמורים לא ללמד את החומר הזה? זה לא מיקוד, בסדר? זאת אומרת, זה שאנחנו לא נלמד את התלמידים את החומר הזה, זה יבוא בעוכריהם. זה אמור לעזור למורים שנמצאים בצפון ובדרום ומפונים ולא לימדו וכדומה, קצת לסייע להם למה חשוב באמת לבגרות. אבל כל שאר המורים שמלמדים, נקרא לזה כרגיל, אמורים ללמד לפי בראש ובראשונה, כמו כולם, את הדברים שרשומים שם, אבל לנסות לא לצמצם, לא להגיד לעצמם, אוקיי, יורידו משהו, אז אני לא אלמד את זה בכלל. אוקיי? אז אל תקראו לזה מיקוד כמו תמיד, כי זה ממש, זה משהו, נגיד, אם הורידו מעגל בכיתה י', זה לא אומר שאנחנו לא נצטרך לעשות את זה בי"א. אז תלמדו כמה שאתם יכולים מתוך התוכנית. זה רק בשביל להוריד קצת לחץ מהמורים שלא מספיקים. אבל הנה, לירון, תודה. את מדריכה מחוזית, כן. אז קודם כל תודה על השיתוף. עכשיו אני קולטת שראיתי את המסמך הזה, אבל לא קראתי אותו מספיק בעיון. אני לא רוצה להתייחס אליו שוב, זה גם לא רלוונטי להדרכה שלנו כרגע, אבל תודה ככה על הדיוק. ושוב אני אומרת, מה שבאמת יקבע בלי שום קשר לכלום, זה המיקוד שנראה בשנה הבאה לקראת הבגרות. זה מה שבאמת יקבע. כרגע אנחנו שוב, כולנו ערים ללוח השנה, ואנחנו ככה מתקדמים one day at a time. אז אני חוזרת רגע למצגת שלי ברשותכם. אז כמו שאמרתי, נתחיל ככה בחלק של הגיאומטריה. סליחה, לא סיימתי את מה שאנחנו ככה, המיקוד הסיט אותי. מה שרציתי להגיד, וזה היה לי יותר חשוב, תראו, אנחנו מקיימים בבני גורן את ההדרכות, אני קוראת לזה הדרכות המוניות, כי ככה עולה בקשה מהשטח, ואנחנו נענים כמובן לכל הבקשות שלכם. יחד עם זאת, חשוב לי לומר שאנחנו לא מאמינים בצורת תקשורת מקצועית בפורמט הזה, קשה להתייחס לכל בית ספר באופן אישי. אני מזמינה אתכם להזמין אותי להדרכה בפורום צוותי. חשוב שאני אכיר אתכם, את רוח ההוראה שלכם, בעיקר את התלמידים שלכם ואת הרקע, כלומר את הנסיבות שבו אתם עובדים. גם בטח על רקע המלחמה, כל בית ספר ככה קדם, אנחנו ככה יצרנו פערים בין בתי הספר השונים, ולכן אני אשמח להיפגש באופן צוותי, בפורום אישי, עם כל אחד ואחד מכם. המפגשים האלה בדרך כלל נקבעים באמצעות הרכז, אנחנו אפילו קובעים מפגשים, כלומר עושים מפגש אחד וקובעים את הבא, וככה בודקים שאנחנו באמת מתקדמים לפי הצפי ושומרים עם האצבע על הדופק. והפורום האישי הזה בעצם יאפשר לי לצלול לעומק הדברים ולעומק השאלות, וממש להתעכב על כל סעיף וסעיף בצורה הרבה יותר מעמיקה בהשוואה למה שאנחנו יכולים לעשות בפורום כזה. ואני גם כמובן מכבדת את הזמן שלכם, ואני רוצה שנסיים בזמן. אז אני אומרת שוב, בכל שקף במצגת מופיעים פרטי הקשר שלי. אני מזמינה אתכם להזמין אותי ובאמת לקיים מפגשים שהם הרבה יותר פרקטיים, כדי שבאמת זה גם מתחבר ככה למה שלירון אמרה. בסוף צריך לשים לב, הנושאים האלו לא ייעלמו, והם סביר להניח בטח בארבע יחידות גם יהוו בסיס למה שקורה בהמשך, וחשוב לתת על זה את הדעת. אבל עכשיו אני חוזרת ככה לרצף המקצועי שלנו. נתחיל באמת בחלק של הגיאומטריה. אני רוצה לצלול קצת יותר פנימה לגבי הפרק השלישי. באופן כללי השלמנו כבר את שני הפרקים הראשונים של גיאומטריה אנליטית יחסית בסיסית. בעצם גם שילבנו יחד עם גיאומטריה אוקלידית שמבוססת על חטיבת ביניים, ובפרק הזה אנחנו בעצם נתקדם לנושאים חדשים לחלוטין, בעיקר דמיון משולשים. אנחנו נתחיל באופן כללי, כל הפרק הזה מחולק למספר תחומים. יש לנו את ההגדרה של דמיון ומשפטי הדמיון, יש לנו את התכונות של משולשים דומים, וכמובן שילוב של מרובעים, או יותר כמו חלוקה של מרובעים למשולשים, ובעצם עבודה שם עם דמיון. לאורך כל הפרק אנחנו כמובן נראה את השילובים של הגיאומטריות השונות,
ברשותכם אני עוברת רגע לספר עצמו, הנה אני ככה לא התאפקתי ופתחתי את הקובץ של לירון העלתה. אז אם אני אסתכל ככה בחתך גס, בסדר, מה קורה לי פה בפרק השלישי של דמיון משולשים, אנחנו נגדיר את הדמיון, נראה את משפטי הדמיון השונים ונתרגל אותם. כבר עכשיו אנחנו נעשה איזושהי יצירה ונשלב את מה שלמדנו בדמיון עם גיאומטריה אנליטית, נמשיך אחרי זה בעצם לתכונות, כלומר מה המשמעות, מה ההשלכות של דמיון, שוב נעשה עצירה ונשלב את הכל ביחד, יחד עם גיאומטריה אנליטית, ולאחר מכן נשלב את המרובעים, וכמובן שבסוף שוב נראה שאלות מסכמות על דמיון, על הכל בעצם, יחד עם גיאומטריה אנליטית. בואו נצלול קצת יותר פנימה ונבין יותר ככה מי נגד מי. אנחנו מתחילים, אתם שמים לב אגב שהדברים בנויים גם ברמת הסעיפים בצורה מאוד הדרגתית, שתואמת מה שנקרא, שתואמת לכיתות הארבע החדשות, או אני אקרא להן 3+, זה מאפשר לנו התקדמות מאוד איטית, וכמו כל נושא שראינו עד עכשיו, אנחנו נתחיל שאלות בסיס, ולאט לאט אנחנו נתקדם, לא כל השאלות מתאימות לכל הכיתות, בטח ובטח שרבים מכם גם מלמדים כיתות שמוגדרות כ3+, וצריך שמה גם ככה לברור את העיקר. אנחנו מתחילים מההגדרה הכללית של פרופורציה, בעצם של קטעים פרופורציונליים והמשמעות של דמיון בין משולשים, ומתחילים עם תרגילי בסיס, להבין מה המשמעויות של זוויות מתאימות, של צלעות מתאימות וכן הלאה וכן הלאה, תרגילי בסיס. מכאן אנחנו מתחילים באופן לא מסורתי דווקא במשפט הדמיון השני, משפט הדמיון של זווית זווית, שאתם כולנו מכירים מניסיוננו, הוא ללא ספק משפט הדמיון השימושי ביותר, הוא גם הנוח ביותר לעבודה, וקל מבחינת כמות ההוכחות גם עבור התלמידים. שימו לב, זה בעצם סעיפי גיאומטריה טהורים במרכאות, אנחנו עדיין לא משלבים אותם עם האנליטית שנלמדה, ואנחנו עוסקים רק בהוראה הספציפית. אני חושבת שבעיקר מעניין כאן, אנחנו במשפט דמיון שני, לקבוע מה נכון ומה לא נכון, כלומר יש לנו כאן שאלה שמאפשרת דיון עקרוני קצת יותר מעמיק לגבי המשמעות של דמיון, תרגיל שאפשר גם לפתור אותו בכיתה, גם אולי להפריד אותם לעבודה בקבוצות, או אולי אפילו תרגיל להגשה כשיעורי הבית, אבל יש כאן איזושהי התעכבות על המשמעות של דמיון, ומה שנקרא שלא נסחף להכללת מסקנות, מה שנקרא. תרגיל 10 הוא ברמה קצת יותר גבוהה, לא בטוח שהוא מתאים לכל הכיתות. שימו לב, יש לי פה משולש ישר זווית, הוא משלב לי כאן ענך אמצעי, כלומר כל מה שלמדנו עדיין ממשיך ומשולב תוך כדי תנועה. שימו לב שהתרגיל, בסדר, משלב גם הדרכות, מה שאנחנו לא נראה בעצם בגרות עצמה, כלומר בשלבים האלה חשוב להקנות לתלמידים הרגלי עבודה נכונים, בעצם רמזים להתנהלות תוך כדי תנועה, במטרה שהם יישמו את ההתנהלות הזו גם בהמשך. מכאן אנחנו בעצם ממשיכים למשפט הדמיון הראשון, צלע זווית צלע, וגם כאן נראה תרגילי בסיס שהולכים ועולים ברמת הקושי. כנ"ל לגבי משפט הדמיון השלישי, צלע צלע צלע, ובעצם אנחנו נתנהל באותו האופן. מה שמתחיל להיות קצת יותר מעניין זה בעצם השילובים, כלומר תרגילים שונים, שכאן הילדים יצטרכו בעצם לקבל החלטה עצמאית, באיזה משפט דמיון הם צריכים להשתמש, על סמך מערך הנתונים. כמובן שכל התרגילים שמסומנים לי כאן, בסדר, תואמים בעצם את מה שיש במדריך למורה, אני לא מעמיקה בכולם מפאת קוצר הזמן. שימו לב, שוב, אנחנו יכולים לראות כאן שאלה שכבר משלבת לנו קצת פרמטרים, להביע באמצעות A את ערכי הקטעים. שימו לב, זה לא נעלם,
אלא בעצם רמת קושי קצת יותר גבוהה, שבעצם נכנסת לנו כאן ב4 יחידות. אנחנו תכף נדבר על הפרמטרים של החד ובקדם אנליזה, אבל כאן זה בהחלט משולב כל הזמן. עכשיו אנחנו בעצם מגיעים לסעיף הראשון שמתחיל בעצם לשלב לנו את הגיאומטריות יחד עם גיאומטריה אנליטית, יחד עם משפטי הדמיון. גם כאן אנחנו נתחיל בתרגילי בסיס ולאט לאט נתקדם. שימו לב, השאלות כבר נהיות קצת יותר ארוכות, שאלה 5 היא קצת יותר מאתגרת, אומרים לנו גם במפורש באיזה משפט דמיון להשתמש. אני אומרת פה בסוגריים, ספק רמז, ספק מכריחים אותנו, בסדר? כאן שימו לב, השאלה קצת מגיעה למאפשרת דיון, ששואלים אם ניתן להוכיח את הדמיון באמצעות משפטי הדמיון האחרים. שימו לב, זה סעיף שמאפשר דיון בכיתה, אותם דיונים בדיוק שאנחנו יכולים לנצל, באיזו גיאומטריה כדאי לנו להשתמש, מה במערך הנתונים גרם לנו להשתמש בכלים אוקלידיים, בכלים אנליטיים, עוד רגע גם יהיו לנו כלים טריגונומטריים. כלומר, כל הסעיפים האלו הם בעצם קרקע פוריה לדיון בכיתה לגבי איך הנתונים מביאים אותנו למסקנה שאליה אנחנו רוצים להגיע. שימו לב לגבי שאלה 8, זו שאלה שממש דומה לבגרות, או אפילו הייתי אומרת 1 ל1, מי הביצה ומי התרנגולת, מבגרות שבעצם הייתה לנו במועד קיץ תשפ"ב. אני רגע אעבור על השאלה רק כדי שתקבלו תחושה כמה השאלות האלה ממש דומות, או במילים אחרות, מטרת הספר והתרגילים להכין אותנו לבחינת הבגרות, בסדר? וחשוב להקפיד על הדברים האלה. אני שוב אומרת, לא כל כיתה בשלה בשלב הזה להתמודד עם שאלה שיכולה להופיע בבגרות, וזה בסדר גמור, אבל השאלות כאן, כמובן הספר נותן היקף רחב מאוד ומענה לכל תרגול שנצטרך. יש לנו פה משולש... שירי, אפשר לשאול דקה שאלה? אפשר דקה לשאול שאלה? כן. תראי, למשל הנושא הזה, בסך הכל בנושא הזה של אנליטית והשילוב של זה של גיאומטריה, יש בספר רק 8 שאלות. מה זאת אומרת השילוב? 4 אני עושה בכיתה, 4 בבית, ומזה הם אמורים כאילו להבין את כל הנושא הזה, שזה נושא מאוד רחב, ואני כאילו מרגישה שצריך עוד תרגול. מסכימה איתך. מה זאת אומרת? יש רק 4 שאלות. כי נגיד, אני אומרת לך, וזה משהו, אני חייבת להגיד ולשתף, זה משהו שמפריע לי בכל הספר. יש מעט מאוד תרגול. קחי דוגמת הנושא הזה, שהוא נושא מאוד חשוב, ואנחנו מדברים פה על תלמידי 4 יחידות, שלא כולם הם 4, וצריכים הרבה תרגול, ובסך הכל בנושא הזה, בני גורן נתן לי 8 שאלות, 4 בכיתה, 4 בבית, שאלות. וזהו. שנייה, רגע, קודם כל יש פה 8 שאלות של דמיון, אני חוזרת רגע לתוכן העניינים ברשותך. אני מדברת על השילוב. שנייה, בכל הפרק של דמיון משולשים, כאן, איפה שהיינו עכשיו, יש 8 שאלות. כאן, יש לך שילוב של דמיון כולל קטעים מיוחדים עם אנליטית. זה עמוד 101. בסדר, יש לך פה עוד שאלות, עוד 5. ובסוף, אני שוב רגע חוזרת לתוכן העניינים, זה פשוט מסומן בצבעים ולכן יותר ברור. וכאן, בעמוד 107, יש לך עוד שאלות שכוללות גם את הפירוק למרובעים, ויש לך כאן עוד 11 שאלות. זה היה 8 ועוד 5 ועוד 11, לא מרגישה שזה היקף תרגול דל. אני תמיד חושבת שיש מקום לתרגול נוסף, אבל אני לא מסכימה עם האמירה שלך שבספר אין מספיק שאלות. אגב, סליחה שאני אומרת, זה קצת מצחיק אותי שאת אומרת, כי אחת ההערות שהיו לנו ממשרד החינוך, זה שיש יותר מדי שאלות בספר, ודרשו מאיתנו לקצץ. אבל אני אומרת, וזה מה שהביא אותנו לגרסה הסופית, אבל אני לא מסכימה. את רואה את מה שהצגתי עכשיו?
תסתכלי תראי, שוב על תוכן העניינים. אני רואה, אבל ההערה שלי לא הייתה סתם הערה, כי למשל, בנושא של גיאומטריה אנליטית עם גיאומטריה של המישור, דברים שנלמדו בחטיבת הביניים, שאני מאוד מצטערת, אבל חלק נלמדו וחלק לא, גם שם אני לצערי, כן. הרגשתי כאילו, לא יודעת, אולי תתקני אותי, שיש פחות מדי תרגול בנושאים האלה. שנייה. קודם כל לגבי שילובים בסדר של אנליטית עם אוקלידית של התיכון, גם זה נעשה בהדרגה, בסדר? שימי לב שיש פה פרקים מובהקים, בסדר? אני מסתכלת רגע על תוכן העניינים, בסדר? יש פה פרקים מובהקים של שילובים, אבל גם בתוך הסעיפים עצמם, בסדר? גם בתוך הסעיפים עצמם יש לך שאלות משולבות. ניכנס רגע סתם, אני אתחיל מההתחלה. אנחנו מתחילים כאן במערכת צירים, בסדר? זה משהו מאוד בסיסי. שנייה רגע. שימי לב שעדיין אני בעמוד 17, עוד לא הגעתי רשמית לפרק של שילובים, אבל יש לך פה כבר 3 שאלות משולבות. אני ממשיכה למרחק בין 2 נקודות, עוד כן, לא אבל הגעתי השאלה שהראית עכשיו, שירי, שאלה 23 זה שאלה עם קטע אמצעים, שיש בכלל נכון. תלמידים שלא יודעים בכלל מה זה, ולא למדו את זה בחטיבה. כאן אני לצערי נאלצת להגן על משרד החינוך כשאין לי שליטה על מה שקורה. הנושא של קטע האמצעים, תראו, זה לא מטרת המפגש, אני רגע אענה על מה שאמרתם, כי זה מצחיק אותי לשמוע באמת ביקורת כאילו מהשטח, אחרי שקיצצו לנו כל כך הרבה תרגילים ועמודים מהספרים, שאין מספיק תרגול. אני רגע אומר באופן כללי, דנה, ההערה שהתייחסת אליה בפרק של דמיון, הראיתי לך במפורש, שימי לב כמה היה לי שם, 5 ו8, כמעט 25 שאלות, בנושא דמיון, אני לא מרגישה שזה תרגול דל. ליאון, לגבי העניין של קטע אמצעים. קטע אמצעים על פי תוכנית הלימודים, נלמד בחטיבת הביניים. משרד החינוך במסגרת ספרי הלימוד לתוכנית החדשה, לא אישר לנו להכניס פרק של קטע אמצעים. במה שנקרא, בשיניים נאבקנו כדי שיהיו כמה תרגילים בנספח בנושא של קטע אמצעים, מתוך הבנה של מציאות אמיתית בשטח, שהרבה כיתות והרבה בתי ספר לא מספיקים ללמד את החומר הזה. המציאות היא שבמקור היה בעצם עוד פרקים מקדימים, של איזושהי אני קוראת לזה חזרונת, חלילה שלא אשתמש במילה קשה יותר. משרד החינוך במסגרת תהליך אישור הספרים, שהוא תהליך מורכב וארוך, דרשו מאיתנו להוציא את זה. מה שנקרא ידיי כבולות. אני מסכימה איתך שיש פה בעיה אמיתית שהשטח והספר צריך לתת על זה, ואנחנו בני גורן לאו דווקא במסגרת הספר הספציפי הזה יכולים לתת עליו מענה, ולכן העלינו באתר שלנו בעמוד של הספר חומרים של חטיבת ביניים, PDFים שאתם יכולים להוריד לעצמכם, לתלמידים, לעשות בהם שימוש פתוח לגמרי, כן? איפה זה נמצא? מוזמנים לעשות יכולה בהם, להגיד את זה באתר? כן, בשמחה. תודה. אבל העלינו את סליחה, החומר הזה בגלל שנייה מה שאתם אומרים. אתם עברתם איתי לאתר? פה אני פה בעמוד של הספר של חלק א', יש פה נספחים, העלינו קטע אמצעים, בסדר? זה למעשה חומרים של חטיבת ביניים, פתוחים PDFים, אתם יכולים להוריד את זה לשימושכם ולשימוש התלמידים, עם תרגילים ממוקדים ונרחבים, כולל תיאוריה, כי המציאות בסוף חזקה מהכל, המציאות הלוגיסטית, ולא בכל הכיתות מספיקים ללמד את זה. אני מסכימה. אבל זה רק זה אגב גיאומטריה. אותו דיון. סליחה? סליחה, אני רוצה גם כן... זה לא גיאומטריה אנליטית בשילוב קטע אמצעים, זה מאוד חסר בספר לדעתי. רגע, שנייה, דנה, את מדברת על משהו אחר. שנייה, הדיון כרגע הוא על קטע אמצעים ועל ההוראה שכן מתקיימת או לא מתקיימת בחטיבה. שימו לב, העלינו חומרים נוספים, בסדר? בדיוק לבקשת הקהל. לגבי שילובים, אני רגע אם אני כבר פה.
לגבי שילובים של גיאומטריה אנליטית עם גיאומטריה אוקלידית, גם כאן, ראשית מדובר בתחילת, סליחה, זה לא מה שהתכוונתי לעשות, ראשית מדובר על תחילת ההוראה, ולכן הדברים האלה צריכים לעשות בצורה הדרגתית, ושנית, אגב, זה דיון שניהלנו בהדרכה הקודמת לגבי חזרות, ושנית, כמו שהתחלתי להראות לך קודם, באופן רשמי, תחילת האנליטית, והנה האמצע של קטע, בעמוד 17, בסדר? סליחה. בעמוד 17 כבר מתחיל לך שילובים של אנליטית מאוד מאוד, אמצע קטע מאוד ראשונית. עוד לא הגעתי לסעיף הרשמי של שילובים. כבר כאן יש לך 3 שאלות, עוד לפני שהגעתי לסעיף הרשמי. כנ"ל לגבי המרחק בין 2 נקודות, יש פה שילובים. עוד 3 שאלות של שילובים שאנליטית עם גיאומטריה של המישור, ורק עכשיו הגעתי לסעיף רשמי שעוסק בשילובים, שמכיל עוד 6 שאלות, סך הכל 12. חוזרת רגע לתוכן העניינים, אותו הדבר קורה גם בפרק השני. נכון שבסוף יש סעיף שלם שמוקדש אך ורק לזה, אבל שאלות משולבות מופיעות בסופו של כל סעיף, לא כל סעיף, אבל רוב הסעיפים, תראי, פה הראיתי לך, יש 4 סעיפים, זה הופיע ב3, ברוב המוחץ של הסעיפים, יש לך שאלות משולבות בסוף הסעיף עצמו, לפני הסעיף הרשמי. ככל שאנחנו מתקדמים, ובעצם ארגז הכלים שלנו הופך להיות הרבה יותר משמעותי, העצירות לטובת שילובים הפכו להיות הרבה יותר משמעותיות, וזה כבר לא 2 או 3 שאלות שככה, מה שנקרא, הכנסנו על הדרך, אלא כמו שאת רואה כבר בפרק השלישי, וזה קורה גם בפרקים האחרים, עצרנו באופן מובהק לעשות שילובים מוגדרים בדרך. רק בפרק הזה, ספרנו ביחד, יש 24 או 25 שאלות משולבות. בפרק הזה ביחד ספרנו 12, אנחנו לא בזמן הזה נספור כמה שאלות יש גם פה. דנה, אני לא איתך עד הסוף. אני רק אמרתי לך, אני חייבת להגיד, זה משהו, אני אומרת לך שזה פשוט משהו שעלה מהשטח, מהמורים, זה לא משהו, כאילו, אין לי שום, זה לא משהו. אני אומרת, ספרנו ביחד. אני חושבת שהאמירה שאין שילובים, זה או אנשים שלא קראו את הספר בצורה מעמיקה, או שלא קראו את המדריך למורה, ובעיקר לא שאלו. היא נמצאת לכם בקצות האצבעות. שאין שילובים, אמרתי, הדבר היחידי שאמרתי זה שאני מרגישה שאין שילובים מספיקים, זה מה שאמרתי מהשטח, מזה שהתלמידים הם חלשים, ותמיד נדרש עוד ועוד תרגול, זה מה שאני הרגשתי מהשטח, אין לי זה, אז עכשיו הערת את עינינו, אנחנו נעבור על הספר ונחפש עוד שילובים, סבבה, בסדר גמור, אין בעיה. זה אחד, אבל הכי מפריע לי מכל מה שזה, את או מישהו מרגישים שאין מספיק תרגול, סמסו לי, ואנחנו נדאג להעלות לכם תרגול נוסף. כמו שאמרתי, קיצצו לנו כל כך הרבה תרגילים, וכל תרגיל הוא בייבי של בני, אני אומרת לכם, זה לא קיצוץ שהוא פשוט. באמת, אני חושבת שגם אנחנו מכירים את זה על חומרים שאנחנו יצרנו. יש לנו עוד הרבה חומרי תרגול, אנחנו נשמח לחלוק אותו, בדיוק כמו שאלינו, אגב, הכרה במציאות ובקשות הקהל, כן? העלינו חומרים נוספים בקטע אמצעים, בסדר? אגב, זה ספרים שזמינים לכם, כל ספרי בני גורן זמינים לכם באתר, כולל ספרים של חטיבה, בסדר? שיש בהם את כל הבסיס של הגיאומטריה, מי מכם שככה מרגיש צורך לעשות אישור קו עם הכיתה שלו, חסרים לכם עוד חומרים, דנה, ואת בקשר איתי, מה את זה? סגור, אין בעיה, קיבלתי, מזמין אותך אלינו, כן. המטרה שלי לא לספור לך תרגילים בספר, המטרה שלי לפתור לך את הבעיה. את מרגישה שאין לך מספיק תרגול? סגור. עוד לא שמעתי מישהו אומר בבני גורן אין מספיק תרגול, בסדר? אני אומרת את זה באהבה גדולה. זה נכון למה שהיה, זה נכון למה שיהיה. אתם מרגישים שחסר, אגב, יכול להיות שאנחנו גם נסכים איתכם, כי בסוף ראה ערך קטע אמצעים, מה שאתם צריכים, אנחנו כאן לשירותכם, בסדר? סגור, תודה רבה שירי. בשמחה. אבל עכשיו כבר ממש סתינו,
ואני גם מסתכלת על השעון. אוקיי, חוזרת לספר א'. איפה היינו? סליחה, אני מחזירה אותנו חזרה לתלם. היינו בתרגילים מה משולבים של ההבדל בין הספר הזה לספר שהראית לה קודם? כי זה כאילו ממורכר, ומה שהראית לדנה קודם. כי זה ספר PDF שלי שאני כותבת לי עליו הערות במקום במקום לכתוב בהארד קופי על ספר קשיח. ומה שהראיתי קודם זה הגרסה הדיגיטלית באתר. זה קובץ שלי. היינו ככה בשילובי גיאומטריה, לדעתי בדיוק רציתי להראות תרגיל שדומה מאוד ברוחו לבגרות. הנה, התרגיל הזה, שימו לב, בטח בגיאומטריה הרוח הבגרויות, מה שנקרא, השתנתה. מה שאתם רואים כאן, אתם רואים אפילו שגרפית זה ממש אותו תרגיל, תכף, אבל בכל זאת אני רוצה לעמוד על ההבדלים שלו, כי בכל זאת התרגיל הזה הוא בכיתה י' ולא בבגרות בסוף י"א, וחשוב לי שבעצם נראה איזשהו תהליך שהתלמידים צפויים לעבור. בבגרות יש לנו פה איזשהו משולש, קודקוד A מונח על ציר X, כאן זה חותך בנקודה D, והצלע BC מקבילה לציר ה-X, ויש לנו כאן חיתוך בנקודה Y. O היא ראשית הצירים, מבקשים מאיתנו להוכיח דמיון בין A, O, D, משולש הקטן הזה, ל-CED, C-E-D. שימו לב, זה דמיון יחסית מיידי של זווית, עם זוויות ישרות ומתחלפות. אני אומרת יחסית מיידי מבחינת אוסף הנתונים שצריך עד אז. עד עכשיו היינו באוקלידית טהור, עכשיו בעצם מתחילים לשלב לנו אנליטית, נותנים לנו את משוואת הישר AC, נותנים לנו פה איזשהו יחס DO ו-DE, ומבקשים מאיתנו למצוא גם אורך קטע DE, סביר להניח שזה מתוך היחס הדמיון פלוס היחס הנתון, ולמצוא את משוואת הישר CB, אוקיי? אוקלידית, אנליטית. עכשיו נתון שהצלע AB מאונחת, בעצם שכאן יש 90 מעלות, מבקשים למצוא את משוואת הישר AB, גודל הזווית CDE, עוד לא דיברנו על טריגו, אבל כבר עוד לא הגענו לזה, אבל בעצם אחד הסימנים הכי מובהקים לטריגו זה בעצם חישוב של גודל זווית, כי רוב הכלים שלנו לחישוב גדלים של זוויות הם כלים טריגונומטריים, ובסופו של דבר מבקשים לחשב שטח משולש ADEB. שימו לב, המרובע הזה שיש פה, שרק הצורה הלא ממש מוגדרת שלו, מזמינה אותנו לעשות אולי הפרשי שטחים, וזו השאלה בבגרות. ברשותכם אני רגע עוברת לשאלה שיש לנו בספר, שבעצם היא בעיקר רק ממבט חטוף, אתם יכולים לראות שיש בה גם הדרכה, בסדר? באופן כללי מן הסתם גם לא מבקשים פה, בסדר, חישובי גדלי זוויות, כי אנחנו עוד לא משלבים טריגו. גם כאן מערך הנתונים שלנו הוא פחות או יותר זהה, הצלע A מונחת, אגב אני תוהה לעצמי מי הביצה ומי התרנגולת בשאלה הזאת, אתם יודעים שהרי הספרים כבר בשימוש 6 שנים, אני אומרת היא חותכת פה בציר Y, CB מקבילה, חותכת ב-E, וגם כאן מבקשים מאיתנו קודם כל להוכיח את הדמיון כאן בין שני המשולשים, נותנים לי את משוואת הישר CA, שימו לב שכאן מבקשים קודם את שיעורי הנקודות A ו-D, ואז לחשב אורכי קטעים. כלומר, אתם כבר רואים שאומנם זה אותו מערך נתונים, אבל ההבניה כאן של סעיפי ביניים מקלה על התלמידים ונותנת להם רמזים להתנהלות. בבגרות עצמה זה כבר קפיצות מחשבתיות שמצופה מהתלמיד לעשות, והספר והבניה של הדברים בעצם מאפשרת לו לעשות את זה. רק בסעיף ג' מוסיפים את הנתון לגבי היחס, ומבקשים את אורכי הקטעים ושיעור הנקודה E. אני ברשותכם שמה מיוט אול, לא בטוחה מאיפה הרעש.
בנוסף מבקשים מאיתנו גם למצוא כאן את הנקודה C, יש לנו הדרכה, רמזים, שוב, הרמזים האלה הולכים ונעלמים ככל שמתקדמים לאורך השנים, כן? המטרה זה להקנות לילדים הרגלי חשיבה, הרגלי עבודה והרגלי חשיבה נכונים. ובסעיף ד', שוב הנה, שימו לב, הצלעות מאונחות, מוסיפים כאן איזושהי נקודה F שלא מסומנת בסרטוט, ומבקשים להוכיח שמתקיים הדבר הזה, זה בעצם איזשהו תחליף של השאלה עם הזוויות. במילים אחרות, וזה מה שבעיקר חשוב לי שתראו, איך הדברים נבנים בצורה מאוד מאוד הדרגתית, שמקלה על התלמידים להתנהג וממש להתנהל, ומקלה עליהם כשהמטרה בסופו של דבר היא משותפת, ברור ידיעת החומר, והכנה מיטבית לבגרות. מכאן אנחנו ברשותכם, רגע אני אחזור לתוכן העניינים, אני כן רוצה לגעת בכל זאת גם בחדווה. מכאן אנחנו ממשיכים, שימו לב לקטעים מיוחדים והיקפים כולל שטחים, במילים אחרות מסקנות כתוצאה מהדמיון. שוב יש לנו עצירה של שילוב של גיאומטריה אוקלידית, בסדר? יחד עם אנליטית. מכאן אנחנו ממשיכים לשאלות ברמה קצת יותר גבוהה של שילובי מרובעים, זה לא באמת מרובעים, כן? זה הרי אנחנו מדברים על דמיון, הכוונה היא לקחת מרובע ובעצם לפרק אותו, אוקיי? למשולשים, זה כבר קוגניטיבית רמה יותר גבוהה, מתחילים מה שנקרא פרה פרה ללא חישוב שטחים, לאחר מכן כוללים גם את השטחים, ובסוף יש לנו בעצם דמיון מלא משולב יחד עם אנליטית. גם כאן אתם יכולים לראות שאלה שדומה, בסדר, ברוחה לשאלה מבגרות. שוב ההבדל כאן, הבגרות, השאלה עטופה במערך נתונים מעט שונה, אבל גם כאן אתם רואים כאן פחות סעיפים, כלומר פחות עוגנים, פחות נקודות למחשבה ויותר קפיצות, בניגוד לכאן שהכל מובנה שלב אחרי שלב אחרי שלב, במטרה שהילדים יתרגלו לחשוב נכון, בסדר? ולהתמודד עם הדברים, שיהיה להם את כל הכלים, כדי שכשהם מגיעים לבגרות, יהיה להם בעצם את כל הכלים להתמודד. שאלות עד עכשיו? אוקיי, אז אני ברשותכם אעבור... שתשלח. אני אשמח לדעת אם יש הקלטה שתשלח. בוודאי, הכל מוקלט, ויעלה אחרי זה לאתר. אפשר שאלה כללית? לגבי אופן כתיבת הפתרון. אז לא, אז אני רגע עוצרת אותך, ואנחנו נשאיר את זה לשאלות שבסוף. אני רוצה רק רגע לעבור ממש בנקודות לגבי הפרק של טריגו, כי כן חשוב לי לדבר על החדווה לפחות ברמה העקרונית. שימו לב שכאן אנחנו בעצם מתחילים את הפרק של טריגונומטריה, ומבחינת הנושאים שלו פחות או יותר, אנחנו מתחילים עם הגדרת הפונקציות, כלומר גם במשולש ישר זווית, וגם בשילוב עם משולש ושוקיים, כמובן שהכוונה כאן היא ציר הסימטריה במשולש והשוקיים, שמייצר לי, שהוא כלי עבודה מאוד מאוד בסיסי שהתלמידים צריכים להכיר, כדי שהם יוכלו לבנות את בניית העזר הזו בעצמה, וגם בעצם נוצרים לי משולשים ישרי זווית. גם כאן אתם רואים שאנחנו בכל פעם עושים איזושהי עצירה, והאתנחתא זה הכתומים של שילוב יחד עם הפעם גם של אנליטית וגם של גיאומטריה של המישור. אני רגע רק אקפוץ פנימה כדי שתבינו שגם זה נעשה בצורה הדרגתית, כלומר אנחנו מתחילים בשילוב של טריגו רק עם אנליטית, אנחנו נראה בנפרד שאלות של טריגו רק עם אוקלידית, או מה שנקרא פרה פרה, אי אפשר להעמיס על הילדים את הכל בבת אחת. בהערת סוגריים אני גם אזכיר שעל פי הנחיות של משרד החינוך, בשנתיים הראשונות שהתוכנית תרוץ, הפרק הזה בבגרות יכיל שילובים של 2 גיאומטריות בלבד ולא 3. אנחנו לא יודעים אילו גיאומטריות מבין ה3, אבל כן יש לכם מאגר תרגילים שיאפשר לכם לתרגל את זה, ובעצם רק בהמשך אנחנו נראה שילובים של כל הגיאומטריות ביחד, גם ממקום של הדרגה וגם ממקום
טכנית כרגע שישרת אותנו בבגרות בשנים הקרובות. המשך הפרק בעצם עוסק ברמה, אני אפילו אומר רמה קצת יותר גבוהה, גם לגבי הקשרים המתמטיים בין הפונקציות הטריגונומטריות, כלומר מה שנקרא בייבי סטפס לזהויות בסיס, אנחנו עוד לא שם כמובן. יש לנו פונקציות טריגונומטריות של זוויות מיוחדות, בעידן המחשבון פחות רלוונטי, מבחינת לזכור את זה בעל פה, למרות שאתם יודעים יותר טוב ממני שאפשר לייצר בחנים בלי מחשבון ולהכריח אותם לזכור בעל פה. אחרי זה אנחנו מגיעים לקטעים מיוחדים במשולש, כלומר גובה, חוצה זווית, תיכון, וענך אמצעי, כלומר שמשולבים עם הטריגו, ואז יש לנו פה כמה סעיפים של עבודה עם נעלמים, כלומר שילוב של פתרון משוואה, עבודה עם פרמטרים, להביע באמצעות, ולאחר מכן ייתכן גם למצוא את ערכו, וגם בעיות עם יחסים. שימו לב, בוודאי שהקונספט של יחסים בהקשר של פונקציות טריגונומטריות הוא משמעותי, אבל שימו לב שמה שככה סימנתי בירוק הוא לפעמים רמה קצת יותר גבוהה. אני כאן רק נותנת איזושהי כוכבית לגבי הכיתות, שוב, זה משהו שחשוב להבין אותו יותר לעומק, אבל אני כן רגע שמה אותו בכוכבית, מי מכם שמלמד כיתות של 3 פלוס, בסדר? ומנסה ככה להתרכז בעיקר, לשים לב לסעיפים האלה, כי הם אובייקטיבית ברמה שהיא קצת יותר גבוהה, בהשוואה להגדרה, בוא נאמר, יותר ראשונית, של הפונקציות הטריגונומטריות. גם כאן אנחנו עושים עצירה, בסדר? ומשלבים את הגיאומטריות השונות, וממשיכים בסופו של דבר לשטח משולש טריגונומטרי, שכמובן מבוסס על שטח משולש אוקלידי, ובסוף יש לנו בעצם שילובים של הכל ביחד. רק כאן, שוב, אני מפאת הזמן רק עוברת על הפרק בראשי פרקים, כמו שראיתם בפרק של דמיון משולשים, הכל בנוי בצורה מאוד מאוד הדרגתית, שגם בעצם מאפשרת להתקדם עם התלמידים בצורה מדורגת, וגם בהתאם לכיתה לבחור נכון את התרגילים שבאמת ישרתו אותנו ואת הילדים ככה להמשיך. מכאן ברשותכם אני רוצה לעבור, אני אחזור רגע למצגת שלי, דיברנו על הפרק של טריגו, ואני רוצה ברשותכם לעבור לחלק של החדווה שכמובן נלמד במקביל. נתקלתי בכמה בתי ספר שככה נתנו יותר פוש עם הגיאומטריה ופחות עם החדווה. שימו לב שאתם מתקדמים עם איזשהו רציונל שנתי. מבחינת הקדם אנליזה, הפרק הזה בעצם הוא הפרק הראשון בספר, חוזרת רגע לכאן, בעצם כבר התחלנו אותו ממש בשלבים הראשונים. אני ברשותכם רוצה רגע להתייחס לשני הפרקים האחרונים שלו, בעצם לפני שאנחנו נכנסים לחדווה עצמה, נקרא לזה הסטנדרטית יותר והמוכרת יותר, שאנחנו מכירים מהתוכנית הישנה. הפרק בעיניי הכי משמעותי מבחינת השינוי שלו, זה בעצם פרק 8 של טרנספורמציות של פונקציות. כאן אנחנו בעצם מתחילים מנושאים שהם יחסית מוכרים, כלומר הזזה אנכית ואופקית. הם אולי לא מכירים אותה בהקשר של פונקציות שורש או פונקציות או פולינומים ממעלות גבוהות, אבל הם כן היו אמורים לפחות להתקל בזה בתיכון מבחינת הזזה של פרבולות, וזה לא אמור להיות זר מאוד. משהו כן חדש וקצת יותר מאתגר מבחינה לוגית, זה בעצם המתיחה והקיבוץ האנכיים, ובסופו של דבר יש לנו בעצם שיקופים לגבי הצירים, גם ביחס לציר X שזה הפונקציה הנגדית, וגם ביחס לציר Y. מה שיש בפרק הזה, ואגב אני מציינת את המובן מאליו, רצוי מאוד
ללמד אותו בצמוד לדסמוס, זה נותן המחשה מדהימה, אבל שימו לב, ובעיקר מה שאני רוצה שתבחינו, אנחנו תמיד מתחילים גם ברקע התיאורטי וגם בתרגילים עצמם, מהפונקציות היותר פשוטות והמוכרות, כי גם זה יותר נוח לעיכול וגם חלקם ייתכן ונתקלו בזה. לאט לאט אנחנו בעצם מתחילים להתקדם, אבל שוב אני אומרת בקריצה לכיתות שהן יותר 3 פלוס, מאגר התרגילים פה מאפשר לנו כן להתמודד עם פונקציות שהן יותר מוכרות כמו פרבולה וקו ישר, או לחילופין לעבוד עם גרפים בלבד, באמת מבלי לראות את תבנית הפסוק, כלומר מבלי לראות אפילו את פונקציית השורש כאן. כנ"ל לגבי ההזזה האופקית, פחות אינטואיטיבי לגבי ההזזה האנכית, אבל שוב, מבוסס על משהו שהוא יחסית מוכר, וגם כאן השאלות מאפשרות הדרגה. שימו לב שמתיחה וקיבוץ אנכיים עשויים להיות אתגר גם לוגי וגם גרפי עבור התלמידים, וצריך לקחת את זה בחשבון. מה בעיקר הסיבה מעניין אותי לדבר על החדווה, מה שנקרא, by hook and by crook, התלמידים יצטרכו לשלוט בטרנספורמציות. וזה אני חושבת בעיקר ההבדל לגבי כל מה שקורה בהקשר של הנגזרת. למעשה, אם רגע, מה שנקרא בוחן מציאות תקין, סעיפי הטרנספורמציות, או אני הייתי קוראת להם עד היום בתוכנית הישנה, מטה חקירה, אנחנו הכרנו אותם, היה לנו שאלות חקירה סטנדרטית, אחרי שהגענו לסקיצה, עכשיו התחילו לעשות מטה חקירה, מה אם יזיזו, מה אם ישקפו, מה אם פה, מה אם שם. אנחנו רובנו מכירים את זה היטב מהבגרויות של 5, אבל גם בבגרויות של 4, זה סעיפי מטה חקירה שכבר למדנו לחיות איתם. ההבדל העיקרי כאן, מבחינת הקיום של החומר הזה ונוכחותו בבגרות, זה שגישת ההוראה שלנו היא אחרת, והגישה הזו שאומרת, גרף תחילה מלווה אותנו מזמן אפס וכל הזמן תוך כדי. חשוב לזכור שגם אם התלמידים בשלב המאוד ראשוני הזה לא מצליחים לעכל את הכל, אני שמה פה באדום את המתיחה וקיבוץ אנכיים, קצת יותר חדשים, זה לא אומר שזה לא יקרה בהמשך. בעצם, אם אני מסתכלת כבר אפילו בפרק העשירי פה של הנגזרת, אני מתחילה עם קצב שינוי והגדרה של שיקוע, אני עוברת לחוקי הגזירה עם התנחתאות כאלה ואחרות, אבל שימו לב שהטרנספורמציות בעצם חוזרות ומלוות אותנו כל הזמן. גם בפרק של המשיק, אנחנו נלמד על שיפוע משיק עם טרנספורמציות. גם כשנתקדם לנקודות קיצון, נדבר על נקודות קיצון עם טרנספורמציות. ומה שעד היום בתוכנית הנוכחית היה סעיפי מטה חקירה, דברים שהגענו להם רק בסוף, עכשיו הם בעצם שזורים באופן אינטגרלי ומלא תוך כדי תנועה כל הזמן, וגם אם תלמידים בשלב הזה מתקשים עם העיקרון הגרפי, תוך כדי תנועה, אנחנו נחזור לזה שוב ושוב ושוב ושוב, ואני אומרת את זה ככה בחצי ציניות, לא תהיה להם ברירה, אלא לשלוט בסופו של דבר בטרנספורמציות, וחשוב להבין את זה מבחינת מה קורה בהמשך. אנחנו לא עוסקים בזה עכשיו וזהו, זו רק ההתחלה, זה ילווה אותנו כל הזמן, ולא לפחד ממה שנקרא לתת לדברים רגע לשקוע, כי הם יראו את זה כל הזמן, תוך כדי תנועה, כל הזמן. קפצתי אבל רגע ככה מהפרק 8 של הטרנספורמציות, מיד לפרק 10 של הנגזרת, מה שאנחנו בעצם רואים פה באמצע, זה איזשהו פרק שמהווה את קו התפר בין הקדם האנליזה לחקירה סטנדרטית, שבו אנחנו עוסקים רק בפולינום, כלומר אנחנו נגדיר את הפולינום כהרחבה לפונקציית חזקה, אנחנו נתייחס לפולינום בשילוב עם הערך המוחלט, כי אנחנו כבר יודעים שסוגי הפונקציות השונות מגיבות אחרת לפונקציית הערך המוחלט, כלומר להתייחס לזה באופן כללי עם הטרנספורמציות לא היה מספיק מדויק, ואז אנחנו שוב, אגב כבר פה מתחילים כמו שאמרתי לשלב את הטרנספורמציות, אם אנחנו כבר לא נראה פה את הפרבולה והישר, אלא פולינומים ממעלה שלישית
צפונה. באופן כללי חשוב לי לומר, ההוראה בראייה קדימה, כן, לא על קוצו של יוד, ההוראה של החדווה ברמה העקרונית לא משתנה בצורה דרמטית, אוקיי? כן אנחנו רואים את השילוב החוזר כל הזמן של הטרנספורמציות, וחשוב להבין שהרעיון הוא שהתלמידים יפנימו במרכאות את הגישה הגרפית לפני שהם גוזרים ומשווים לאפס, כאילו זה הפתרון לכל הבעיות שלנו. גם כאן אתם תראו בצורה מאוד מדורגת שילוב של פרמטרים, בסדר? בצורה מאוד מאוד מדודה, ושוב בקריצה לכיתות שהן יותר 3 פלוס, צריך לבחון את אופן השילוב של הנושא הזה. אז הנה, שאלות לגבי מה שאמרתי עד עכשיו? אתם איתי, חבר'ה? כן. אוקיי. אז זה היה ככה החלק שלי שייתן לכם קצת הבניה יותר ברורה. רציתי לצלול קצת יותר לתוך השאלות עצמן, אבל יותר חשוב לי לתת לכם לשאול את השאלות שלכם. ואני שוב אומר, הדרכות בפורום צוותי שנעשות על בסיס קבוע, זה לא שגר ושכח. הדרכות בפורום צוותי מאפשרות לנו ממש לקחת עכשיו סעיף ספציפי, ולעבור על השאלות שמומלצות לכיתה ברמת, בטח נגיד בשאלות בגיאומטריה, שכמעט כל שאלה בגיאומטריה אפשר לפתור בלפחות 2 דרכים שונות, וכשאנחנו מדברים על שילובים, זה משהו שמאוד חשוב להתעכב עליו, ובעצם אני חושבת שעיקר ההבדל בהוראה שלנו של הגיאומטריה זה הדיון העקרוני באיזה, כלומר מה בשאלה מביא אותי לבחור בכלי גיאומטרי מסוים, כלומר לא לפתור על איזשהו אוטומט אלא מתוך חשיבה, ואני שוב מזמינה אתכם להזמין אותי להדרכות בפורום צוותי, יש לזה ערך מוסף מאוד מאוד גדול, מתוך הבן אדם שככה מכיר את הספרים לפרטי פרטים. כן.